היי, עוד סרטון בנושא ה-Firestore שלנו. אז כמו שאתם זוכרים מקודם, אנחנו הוספנו על ידי שימוש בסט, ידענו גם לשמור את ה-ID, זאת אומרת לקבוע מה יהיה ה-ID, אחר כך לעשות delete. עכשיו אני אמרתי, בואו אנחנו נטען גם מתוך ה-Firestore, לתוך האפליקציה שלנו, את ה-scores שלנו. אז אני קצת ניקיתי, אתם רואים, נשארתי רק שתיים, רק את אלי ורונן. ועכשיו בואו נלך לקוד, אנחנו נלך לקולקשן שלנו, שאנחנו כבר יודעים שנקרא scores. ניגש לשם, נעשה get, זאת אומרת נקבל את כל הדוקיומנט שיש, ונוסיף אותם לתוך ה-list view שלנו, בעצם לתוך המסך שלנו. אז הנה הקוד, אז יופי, אז בואו נראה, אוקיי. טוב, בסוף ה-create פה יש לנו את ה-reference ל-DB. בואו נוסיף פה איזו פעולה פשוטה של load scores from DB. טוב, היא לא קיימת, בגלל זה אדום, אז נעשה פה Alt-Enter, create method. יופי. דבר ראשון, בואו נוסיף פה איזה log, כדי שיהיה לנו קל. log.i, load score from DB. עכשיו אני אגש ככה, אני אגש ל-DB, נקודה collections scores, כן, זה ה-collection שלנו, בואו נעשה get, אחרי get אנחנו צריכים להוסיף איזשהו listener, כי זה פעולה של listener, נוסיף פה on success listener, ונוסיף גם פה איזשהו log של ה-success, בתוך הפעולה שלנו. ועכשיו החלק החשוב, בואו נעשה for each, נעבור על כל מה שהגיע, נרשום אותו גם לתוך הלוג שלנו, ונוסיף אותו לתוך ה-list view שלנו. אני מזכיר לכם יש לנו, ה-list view שלנו, הוא עובד על ידי שימוש ב-array list, שנקרא scores. אז הוספנו אותו לתוך ה-scores שלנו. מה שעוד צריך לעשות זה לעשות notify עם האדפטר שלנו. notify, נוסיף גם on failure listener. יכולה לקרות שגיאה. זהו, ויש לנו את כל הקוד. בואו רק מי שלא מכיר את התחביר, שאני מזכיר את הלמבדה שלנו, שאנחנו עשינו כאן listener של on success לפעולה של ה-get. זה כל מה שעשינו. בעצם, אם נסתכל על זה בגדול, עשינו db collections, scores, נקודה, get. עכשיו הוספנו listener, שמה קורה כשהפעולה מתבצעת בהצלחה. מה שקורה זה שכותבים ללוג, ועוברים על כל התוצאות, מוסיפים אותם ל-list array. קודם כל בואו נראה שזה עובד. זה דבר ראשון. אני מזכיר לכם, יש לנו בתוך ה-Firestore שלנו, בסך הכל שני scores. אז בואו נראה איפה האפליקציה שלנו. הנה היא עולה. טוב, זה לוקח לה קצת זמן. יופי, הנה הם הגיעו. הנה אלי והנה רונן. עדיין יש כאן את התצוגה הזאת של מי שמתחת הממוצע. בואו נוסיף עוד איזה מישהו. בואו נוסיף את יעל. נגרום לה להוריד את הממוצע כדי שאלי יהפוך לאדום. נוסיף אותה עם 11. אז יופי, הנה אלי הפך להיות, עכשיו יעל היא אדומה. בואו נסתכל ב-Firestore שלנו, הנה יעל. כמובן המחיקה שלנו היא עובדת. נמחוק את יעל. delete. רגע, בואו נעשה no, בואו נסתכל בלוג ונראה את ההודעות שלנו, זה חשוב מאוד. תמיד מזכיר לכם להסתכל בלוג cat, פה החתול שלנו cat, נסנן את זה ל-on success, הנה, איזה יופי, הנה ה-success שלנו. הוא גם רשם את מי שהוא הביא, את אלי ורונן, וגם document added, איפה ה-document deleted,
document delete, יש לנו, הנה deleted. כן, יש לנו, הכל נמצא פה. טוב, עכשיו נשאלת השאלה, מה קורה אם אני עכשיו ניגש לפיירסטור שלי, ומוסיף, בוא נוסיף דוקימנט. יאללה, מדהים, נוסיף את עצמי, אסף, field, name, string שווה אסף, עוד field, score, או מסוג מספרי, number, ואני מוסיף שהוא יהיה, לא יודע מה, 100. יאללה, save, מעולה. הופ, יש לנו את אסף. אבל מה? יש פה בעיה, האם זה מגיע לאפליקציה שלנו? לא. זה אנחנו נדבר בסרטון הבא. איך ליצור אדפטר בין ה-Firebase לבין ה-List View שלנו. אנחנו ננצל גם את ההזדמנות הזאת לעוד דברים. רגע, בואו נעשה משהו, כן, נריץ מחדש. כשאנחנו מריצים, אז הוא כן טוען, אז בואו נראה שהוא יטען אותי. בואו נריץ מחדש רגע. אז רצתי מחדש, איפה האפליקציה? עדיין לא עלה, הנה עלה. הנה זה עולה. והפלא ופלא, הרשימה שלנו היא תכיל עכשיו גם את אסף. עכשיו שימו לב להשהיה, וזה בדיוק עקרון ה-listener שלנו. איפה אני? מה, אני איננו? בחיי. מה זה? איך זה יכול להיות שאני איננו? אני נמצא. למה אני לא כאן? name, score. קרה לנו פה משהו מעניין. בואו נסתכל בלוג. מה קרה לנו? אלי, רונן, יעל, ואסף לא הגיע. טוב, זה מעניין. בואו נריץ שוב. לפעמים יש השהיה. טוב, מה שרציתי להראות פה הוא לא בדיוק עובד, אבל תחשבו רגע לדבר הבא, כן? נגיד שאני עכשיו מוסיף כאן את אבי. אני בטלפון אחר, עם 23. אני מוסיף אותו. עכשיו, אצלי הוא נוסף. אבל אם מישהו ניגש מטלפון אחר, והוסיף את אבי, או סתם לצורך העניין, הנה, אני גם יכול למחוק. אני מוחק את אבי. delete. האם הוא נמחק מפה? לא. וזה מה שנעשה בסרטון הבא. הוא ניצור אדפטר, שמראה לנו איך ליצור את המתאם הזה, בין ה-List View שלנו, לבין ה-Firestore. בינתיים השתמשנו בקוד די פשוט, בואו נחזור ונעבור עליו ונסתכל עליו. הפעלנו DB Collection Scores, הפעלנו get, ובליסנר שלנו עשינו for, לולאה על כולם, והוספנו אותם לתוך ה-array list שלנו. Scores, מזכיר לכם, הוא array list של הטיפוס score, ועשינו אחרי זה notify on data changes. זה כל מה שעשינו. זה באמת, זה קצת טיפשי, וזה גם לא יצליח לשקף לנו שינויים שקרו בתוך ה-Firestore שלנו, ממשתמשים אחרים, מאפליקציות אחרות. לכן אנחנו נעבור בשלב הבא, אחרי החגים, לשיטה קצת יותר מתוחכמת. זהו, עד כאן, שתהיה לנו שנה טובה ומוצלחת.